כעם אשר נלחם על זכותו לחיות במדינה עצמאית, ריבונית ומשגשגת, אל לנו לשכוח כי עודנו נדרשים לעמוד איתן כנגד צבאות טרור מצפון ומדרום, במרכז ובמזרח. עלינו להתאים את שיטות הלחימה לאתגרי העתיד ולהיערך ליצירת מענה רלוונטי למול מזימות האויב ולהכרעתו ביום פקודה. לאורך השבועות והחודשים האחרונים ראיתי אתכם, חיילי החטיבה, לא פעם עומדים על המשמר בגבול רצועת עזה ומבטיחים את ביטחונם של תושבי הדרום. מתמודדים עם ניסיונות חדירה, מטעני חבלה, איומי צלפים והפרות סדר אלימות בכל שבוע, תוך שאתם מפגינים שיקול דעת, נחישות ומקצועיות.